בפרשת השבוע אנחנו מוצאים שהקדוש ברוך הוא נותן נבואה לאחרית הימים. הוא אומר למשה רבנו, הנך שוכב עם אבותיך, וקם העם הזה וזנה אחרי אלוהים אחרים. זאת אומרת, עם ישראל בשלב מסוים יקום ויעבוד עבודה זרה. ככה כתוב בפרשת השבוע. המפרשים כאן שואלים, יש גמרא מאוד מעניינת, מאיפה יודעים שיש תחיית המתים מן התורה? ככה שאלו את רבי יהושע בן חנניה. הכופרים אמרו לו שתי שאלות, מאיפה יודעים שאלוקים יודע עתידות, ומאיפה יודעים שיש תחיית המתים מן התורה? אז הוא אומר, הנה, הנך שוכב עם אבותיך וקם. אז הקדוש ברוך הוא, תשים את הפסיק אחרי כן, וקם, אומר לו, אתה תקום. אמרו לו, לא, צריך לקרוא, הנך שוכב עם אבותיך, וקם העם הזה, וזנה אחרי אלוהים אחרים שהוא יעבוד עבודה זרה. אמר להם, אז מאיפה אלוקים יודע? אמר להם, אחד מהשניים, או שיש תחיית המתים, או שאלוקים יודע את הנסתרות, אבל מאותו פסוק אתם לא תוכלו גם לבטל את זה וגם לבטל את זה. ואז הוא השיב להם ככה תשובה מתוחכמת, אומר להם, מזה שיש את זה, גם יש את זה, כי הפסוק נקרא לשני הדברים. השאלה היא באמת, מאיפה ההחלטה הברורה הזו, שם ישראל יעבוד עבודה זרה? מה באמת הביטחון העצום שברגע שמשה רבנו ייפטר, יעבדו עבודה זרה? אז אומר הזרע שמשון שלשטן, ליצר הרע, יש לו 7 שמות. כל מיני שמות, יש לו מכשול ונגף ואבן וצפוני. יואל כראות צפוני. למה צפוני? כיוון שהוא צפון בליבו של אדם, הוא מבלבל את האדם, 7 שמות. ואז כתוב שבמקביל יש 7 יפול צדיק וקם. למה? כי זה 7 נפילות שהצדיק נופל, כי כל פעם היצר הרע מגיע בתחבולה שונה, פעם עושה אבן ופעם מכשול ופעם כך ופעם כך, ובסופו של דבר בן אדם נכשל. 7 יפול צדיק וקם. אומר הזרע שמשון, דע לך שמשה רבנו ידע שהוא לא הצליח לבטל את העבודה זרה. כי לעבודה זרה יש 7 שמות, ויש לו 7 מחיצות של טומאה. וכנגדם היו 7 עמים בארץ ישראל. כל עם מכוון כנגד קליפה שונה של כוח של טומאה. וזו הסיבה שמשה רבנו הדליק מנורה עם 7 נרות. והסיבה שהוא הדליק 7 נרות, הזרע שמשון כותב את זה בפרשת תצווה, נועדה כדי להכניע מהמדבר, שהאור של הנרות יכניע את 7 העממים. ולמה דווקא 7 עמים ולא יותר? כי זה כנגד 7 כוחות של היצר הרע. ולכן הוא אומר שבארץ ישראל הייתה כאן קליפה כבדה מאוד של כל ענייני הטומאה. ולכן ידע משה רבנו, אם הוא היה נכנס לארץ, הוא היה מתקן את העניין הזה. אבל אומר לו הקדוש ברוך הוא, כיוון שהנך שוכב עם אבותיך פה, ולא נכנס לארץ ישראל, ממילא עם ישראל יתמודד עם היצר הרע של עבודה זרה, וממילא ייתכן שהם יחטאו. אז מי יכול לבטל? רק מי שנמצא בארץ ישראל. נשאלת השאלה, למה יהושע בן נון לא ביטל את יצר הרע של העבודה זרה? הבנו למה דווקא בארץ ישראל, אבל למה יהושע בן נון לא ביטל? הרי יהושע נכנס. אז כתוב שיהושע בן נון רצה קודם להכניע את 7 העמים, ורק לאחר מכן לבטל את יצר הרע של עבודה זרה. ובפועל הרי יהושע בן נון נפטר בקיצור ימים, הורידו לו 10 שנים מחייו מסיבה מסוימת, לכן הוא לא זכה להשלים את הכיבוש, וממילא הוא לא זכה להשלים את התיקון. וההשלכה של זה הייתה שעם ישראל התמודד עם עבודה זרה לאורך כל שנותם, במשך למעלה כ-850 שנה, כל הזמן התמודדו עם יצר הרע של עבודה זרה. בסופו של דבר גלו חרב הבית וגלו לבבל, ואז עזרא הסופר מגיע בפעם השנייה. ולכן כתוב שבתקופת עזרא הסופר ביטלו יצר הרע של עבודה זרה. מתי? ביום ראש השנה. ביום ראש השנה כתוב שעזרא הסופר נעמד והחזיר את כל העם בתשובה. וכל העם בכו ואמרו שהם חוזרים בתשובה. ואז הם אמרו, ריבונו של עולם, לא רוצים את היצר הרע של עבודה זרה. לא רוצים אותו ולא רוצים את השכר שלו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, בסדר, ואז ניתן להם, ויצא אריה של אש מבית קודשי הקודשים, והאריה הזה, הם הלכו וביטלו אותו מן העולם. וברגע שהיצר הרע של עבודה זרה התבטל, היום אין לנו את היצר הזה. היום אין את היצר הזה. היום אתה רואה מישהו משתחווה לפסלון, אתה אומר, הוא לא נורמלי. היום אנשים סוגדים לעצמם. הם סוגדים לעצמם. הכוח של הנה אני עשיתי, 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 הוא העבודה זרה של עצמו. בתקופתם הבינו שהאדם הוא אפסי, ואין בו כוחות, והכוח מגיע מלמעלה. אז הם יחסו את הכוחות לכל מיני דברים, פסלים, עץ, אבן וכו'.
אבל צריך לדעת שבימינו אין כבר את היצר הזה, אנחנו אפילו לא מבינים מה זה הרצון לעבוד עבודה זרה. ומי שרוצה לדמיין מה היה יצר הרע של עבודה זרה, כתוב בחז"ל שיראה מהו יצר הרע של עריות. זה כן מכירים. כל העולם היום לצערנו מסתובב סביב העניינים הללו, והדבר הזה הוא דבר שמסמל את העוצמה של היצר הרע. במקביל, כזו עוצמה הייתה גם לעבודה זרה. בימינו זה נתבטל. כתוב, ראיתי במדרש שיר השירים, שאדם שנמנע היום מעניינים של עריות, שם לב לאיפה הוא מסתכל, משתדל לשמור על העיניים שלו, לא לראות דברים שהם בעייתיים, יקבל שכר, א', על מה שהוא יתגבר, וב', הוא יקבל שכר, כאילו הוא נמנע מלעבוד עבודה זרה. אבל אין היום עבודה זרה. התשובה היא נכון שאין, אבל הקדוש ברוך הוא נותן על העניין הזה שכר כפול. אנחנו נתפלל שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יבטל גם את היצר הרע הזה מן העולם, כמו שכתוב שלעתיד לבוא בורא עולם יבטל את יצר הרע של עבודה זרה וגם של גילוי עריות, ובעזרת השם נזכה לראות כולנו יחד בקדושה ובטהרה. מי שהצליח ועמל ונלחם על זה, כתוב שהצדיקים יבכו מתי שיבטלו את היצר הרע הזה מן העולם. אבל במקביל, מי שלא נמנע ונכשל גם יבכה. איך לא הצלחתי להתגבר? העבודה שלנו להתגבר, וזה בפרט בימים הללו ערב ראש השנה, ושנזכה כולנו יחד לשנה טובה ומבורכת.